החלטנו לתקן פאנץ'. לתקן ופה. יש תולעת. אתה מכניס עד הסוף, כן? ככה? כן. כוס רבה. סוקה. אני כוסר. Don't you love her madly? Don't you need her badly? Don't you love her ways? Tell me what you say. Don't you love her madly? Wanna be her daddy? Don't you love her face? Don't you love her as she's walking out the door? Like she did 1,000 times. все, теперь вытаскивай силу. Все. יפה? את זה אני יודע לעשות, זה למדתי בבית ספר. זה אני יודע לעשות. А теперь опять накачивать. Да, теперь вытаскивай. Колесо только не порежь. All your love, all your love, all your love, all your love is gone. So sing along the song of a deep blue dream. 7 horses seem to be on the mark. Yeah, don't you love her? Don't you love her as she's walking out? רואים אותי? רואים אותך. שלום לכולם, סוף סוף הגענו לברכת רם שלנו, בואי תראי את המקום. לכל החבריקוס הגיעו, יש פה כל מיני חרלים, לא חרלים, הגיעו, אנשים מאילת הגיעו. הרלי, הנה, היינו פה. היינו פה באוגוסט שנה שעברה. זהו, עכשיו אנחנו, כל הדרך למטה כמובן היה חם וקקה, אבל אחרי שעצרנו במחניים והתחלנו לעלות, זהו. המזג האוויר השתפר פלאים, אני קפאתי בדרך, נסעתי בלי מעיל, כמו קוקו. וזהו, בואי איתי. כן. בואי, זה המקום, זה הדשא. כן. מישהו זוכר, היינו פה. יש פה את החושות, הנה החושות. חלקנו נהיה בחושות, חלקנו נהיה בדשא, המתחם סגור רק לנו. זה האגם, ופה יהיו האוהלים, עוד מעט נתחיל לעשות על האש, לאכול, ליהנות. שבת שלום, סופש נעים לכולם. Don't you love her madly? Don't you love her madly? עוד ביקור קטן מהחושה החמודה, שבה האופנוע עומד ליד החושה ממש. שומר על החושה, וזאת החושה. החושה! אנחנו מוסרים את הפלטה של הבשר למלצר שלנו. ביי. בוקר טוב, אני באתי מסוריה, חזרתי כרגע, בגלל זה אני עטוף, שלא יזהו את הפנים שלי. אנחנו נמצאים בגדר של סוריה, זה הים של סוריה, שם. וטוב, הנה, אפשר עכשיו, כי אנחנו פה כבר בעצם. בקיצור, אנחנו באגם, איזה כיף בבוקר, אני לבוש ככה לא סתם, כי קר פה ממש, בלילה היה קר, היה לנו קר, אני לא מאמין שבקיץ, שזה אמצע יולי אני אומר שקר, אבל תכלס קר, וגם הנסיעה פה הייתה ממש קרה, הקילומטרים האחרונים לפה. המתחם ממש כיפי, כמו שאתם רואים, שמנו את הפועלים פה. יש פה שימפנזה אחד, אימצנו אותו.
אנחנו נשאיר אותו פה כנראה. בואי תעשי עוד. זה החוצה שלכם שהייתם, נכון? פה ישנתם. נפנו עבור בכניסה. המתחם קטן, כך שאם נבוא לפה עוד פעם הבאה, נגיד במתכונת כזאת מצומצמת, הוא ייסגר עוד פעם רק לנו, רק אנחנו פה בעצם. זהו. מילות סיום, יש לך מה להגיד? קר לי. זה מה שקורה פה, קר ונעים. קר לי וכיף לי. כן, אז שבת שלום שלכם. שלכם, לכם. שבת שלום שלכם. נדבר אחר כך, שלום. איפה הצלחת רזל? ארוחת בוקר מכינים. בשביל מי? ארוחת בוקר בבוריס ריזור. חשבתי אמרנו בשבילי. לא בשבילך. איפה הצלחת שלקחת? יש רק ביצה אחד? אכלו אותה? לא, למה עכשיו? בורס, תכף. יולה. בעלך נו, איך יצא? בטעינה. טעים. ארוחת בוקר. אתה רוצה להביא עוד צלחות? ארוחת בוקר. יש פה עוד צלחות, אתה רוצה ללחוץ צלחות? תוציא. אתה רוצה בזה? קח. You'll see the line that's drawn between good and bad. See the blind man shooting at the world, bullets flying, taking toll. If you've been bad, oh Lord, I bet you have, and you've not been hit by a flying lead. You'd better close your eyes